חברים, אני אראה לכם היום איך אפשר בעצם להגיע למצבי ירי של 1000 מטר, 500 מטר, 800 מטר, להביא הדשוטים, ירי לראש ממרחקים כאלה גבוהים. אני מקבל הרבה תגובות פה בקבוצות, בפייס, והחלטתי להראות לכם בדיוק על מה מדובר. תשימו לב טוב טוב, תעשו כמו שאני אומר לכם, תשחקו הרבה, וזה ממש לא בלתי אפשרי. זה לא יכולות על, כמו שאיזה בחור אחד נחמד רשם לי. זה כלום, זה פשוט כלום. אמנם צריך פה רגישות לשלט. דרך אגב, כל המשחקים שלי בערוץ, וגם ההדרכה הנחמדה הזאת, מצולמת על ידי סוני 4. אני מאמין שזה יהיה בכמה חלקים. זה לא יהיה בחלק אחד, כי כמו שרובכם יודעים, סוני מגבילים אתכם בהקלטה של 15 דקות, אז אנחנו נקליט את זה בכמה חלקים. אני אסביר לכם את זה בצורה הכי נוחה והכי טובה, על מנת שגם אתם תוכלו להגיע לתוצאות של ירי הדשוטים ממרחק של למעלה מ-600-700 מטר. תקשיבו טוב טוב מה אני אומר, איך אני עושה, ואם אתם תיקחו לעצמכם זמן לאימון, אפילו בטסט ריינג' הזה כאן, אתם תצליחו להגיע למצבי ירי מדהימים. כמובן שהוותק של המשחק והכרת הכלים בעצם גם נותנת אחוזי הצלחה, אבל אני יכול לבחור כל כלי שאתם רק חושבים עליו, ואפשר לעשות את זה. כל כלי. אני יכול לקחת את הרובה הכי חלש במשחק ולהפוך אותו למפלצת. זה ממש לא סיפור גדול. טוב, בואו נתחיל. קודם כל, כמו שאמרתי, ניתן שנייה, דקה שתיים, רק את מה שאני יודע על הכלי נשק של המשחק, שבעצם הרובי צלפים פה, אלה כלים של one bullet. בשפה הצבאית קוראים לזה bullet action, שזה בעצם רוב הכלים פה זה כלים בריחים. כל כדור שנורה, בשביל להכניס כדור חדש לקנה, צריכים לדרוך אותו מחדש. זה האפקט הזה נותן לכם הרבה מאוד דיוק מאשר ה-DMR האלה כביכול, שהם כלים חצי אוטומטי. אבל זה לא האישי פה, אנחנו מדברים פה על הרובי צלפים. תשימו לב, כשאתם נכנסים לבחור כלי, אז יש לו את הדירוג שלו. תסתכלו יותר על האקורסי, על הדיוק. יש את הדמג' בטבלה, ויש מתחתיו יש דיוק של כלי. אתם יכולים לשפר את הדיוקים שלו אם אתם מוסיפים לו דברים נוספים לכלי. כרגע אנחנו נלך ל-L115, ואני אראה לכם את הטבלה שלו. האקורסי כרגע מלא, אתם שמים לב שהוא הרובה האולטימטיבי, הוא הרובה לפי דעתי עם הטווח דיוק הכי גבוה, עם גם כוח הצירה. אני משחק לפעמים בנורמל איתו, ואני מביא לירי למרכז מסה עליון, חזה וראש, וזה כדור אחד הורג. מה שבכלים האחרים בנורמל לא מצליח לחסל. אז הדמג שלו הוא לא מלא במיוחד, אבל הדיוק פה מדבר, ואם מי שמכוון הדשוטים, זה חשוב מאוד. אתם רואים, לכל כלי יש דיוק שונה. כמובן שאם אתם מוסיפים להם דברים, אז מן הסתם הם יהיו יותר מדויקים. עכשיו, לי אמרו שהגול מגנום הוא הרובה הכי חזק שיש, אז יש לכם פה טעות מאוד גדולה חברים, מאוד גדולה, ולא משנה מה תוסיפו לו. אני תמיד טענתי שהאל 115 זה הרובה הכי מדויק, והנה אתם רואים שצדקתי. הגול מגנום הוא רובה מעולה לפי דעתי, הוא אחד הרובים החזקים פה במשחק, למעשה אולי השני השלישי הכי מדויק פה במשחק, אבל ה-L115 לוקח אותו בגדול, וזה בגלל הטווח דיוק שלו.
ה-L115 הוא מדויק לטווחים בינוניים ורחוקים מאוד. טווחים גדולים מאוד, אני מכיר שחקנים שהביאו אותו הדשוטים מלמעלה ממרחק של 2000 מטר, מרחק של 2 קילומטר במשחק כמובן. הוא רובה מאוד מדויק והכי מומלץ שיש. אין אותו לכל השחקנים, יש אותו רק ברחבות. מי ששחקן פרימיום מקבל אותו, פשוט צריך לעבוד ולפתוח אותו. כל שאר השחקנים שעובדים בלי הרחבות לא ימצאו אותם, אז תחסכו מעצמכם שאלות. טוב, אז בואו ניקח את ה-L115, עכשיו תשימו לב טוב טוב עם מה אני עובד. מחכים שעל עד 400 מטר, עד 300 מטר, מומלץ לעבוד עם ה-X6, בסדר? מחכים שלמעלה מ-500 מטר, אפשר לעבוד עם ה-X7 או עם ה-X8, ומרחק של עד קילומטר, 800 מטר ומעלה, רצוי לעבוד על ה-20X, בסדר? זה בשביל לראות תמונה יותר חלקה, תקריב יותר חזק, וה-40, שזה מה שאני עובד כרגע. אני עובד כרגע על הכוונת הכי גבוהה, עם הזום, עם הכוונת אופטית הכי גבוהה שיש במשחק, שזה ה-40. איך אתם פותחים למעשה את כל הכוונות האלה? זה משחק. תיקחו רובי צלפים, תשחקו איתם, לא משנה איזה, חשוב שיהיה סנייפר, ותתחילו לשחק, והרבה. הכוונות האלה ייפתחו לכם. לא צריכים משימות ולא צריכים כלום. פשוט תתחילו לשחק. תתחילו לשחק והכוונות האלה יגיעו אליכם. כמו כן, המדיום ריינג' לדווחים שאני עובד איתם לא מומלץ, בטח שהקלוז ריינג' אין מה לדבר בכלל. בסדר? אז עובדים כרגע, אז אני לוקח את ה-40, אני אקח את ה-8 כרגע, זה על מנת להראות לכם בטסט ריינג' למה אני, איך בעצם מגיעים למרחקים של למעלה מ-800 מטר. אז אנחנו נעבוד עם ה-8. עכשיו, הרייג' פנדר זה בעצם מודד טווחים. מודד טווחים שיש אותו, אתם רואים, הוא מולבש על הרובה. הוא מציין לכם בשעת משחק את הטווח למטרה. חשוב מאוד שמי שבאמת מחליט לעבוד על טווחים גדולים, זה בעצם קונקווסט עם 64 שחקנים, המפות שם ענקיות, הטווח של ה-40X, הכוונת אופטית הכי גבוהה, שזה ה-40 בעצם, וה-Rage Funder זה חובה. חובה, כי אז אתם לא יודעים בעצם, אם אין לכם את זה, אתם לא תוכלו לדעת מה הטווח האמיתי בינך לבין המטרה. אז לוקחים את ה-40, את הכוונת הזאת, ו... את הריינג' פנדר, בסדר? לא צריך זום, זה מיותר, זה ממש מיותר, זה כל שנייה שאתם משחקים יותר עם השלט, ויש לכם, זה עניין של מעט שנייה עד שאתם מצליחים להגדיל טווח ולראות, השחקן יכול לברוח לכם, אז לא צריך את כל התוספות, כמובן שלא לייזר חושף אתכם, זה לא משנה איפה אתם, בטח שבטח לא פנס, בסדר? את זה כמובן שלא צריך. תעבדו רק עם הריינג' פנדר, במקרה ואתם עובדים על טווחים ארוכים, שלמעלה מי נדבר, למעלה מ-600 מטר. כאן, כרגע, הנשק עצמו, בלי סטנדרט ברל, הוא נמצא כרגע על סטנדרט ברל, על קנה רגיל, בלי תוספות מיוחדות. לא צריך לשים לו כלום, כי אז האקורסי ייפגע. הדיוק של הטווח ייפגע. אם אתם מחליטים לשנות לו משהו, אז כדאי שתשימו את המוזל ברייק בכדי לנסות להגדיל טווח. עכשיו, משתיקים לא מומלץ, אמנם הטווח הוא נשאר טווח, אבל הריינג' יורד. זאת אומרת, הטווח כן, אבל הכדור מזייף. ולטווחים גדולים, כמו שראיתי הדשוט מרחק שאתם ראיתם 1090 מטר, לא לעבוד עם משתיקים בשום פנים ואופן. הכי מומלץ זה לעבוד על הסטנדרט ברל, הרובה עצמו מאוד מתאים לטווחים האלה. זה כמובן ביפוד דורגלים או סטרייט פול. סטרייט פול בעצם נותן לכם את האפשרות לראות ולדרוך בלי להוריד את העין מהכוונת הטלסקופ שלכם. לא לפספס את
מטרה, תמיד להסתכל עליה. זה נחמד מאוד, אבל זה לא יעיל לטווחים ארוכים. זה נחמד מאוד עד טווחים של 400 מטר, מקסימום, מקסימום. בסדר? אם אתם רוצים להוריד טווחים ארוכים, תעבדו עם הדורגלים, דורגלים בשפה שלנו, ביפוט זה בשפה של המשחק, ככה קוראים לזה אולי גם המציאות בשפה האנגלית. דורגלים זה בעצם איך שנקרא בצבא. זה הכל חברים. זה כל העניין, איך לבחור את הנשק ולסדר אותו לדווחים ארוכים. אני חוזר עוד פעם, אני כרגע עובד על 8X כי אני נכנס לטסט ריינג', דווחים קצרים של עד 300-400 מטר. לא, אני לא יכול לעבוד עם 40 ולא יכול גם להסביר לכם על זה. בסדר? אז אני עובד כרגע על ה-8X. תעבדו אתם על ה-40X או על ה-20X לדווחים של למעלה מ-600-700 מטר. וזה יעשה לכם את העבודה. Range Finder, מודד טווחים, אני אראה לכם את זה עכשיו. Standard Barrel, מי שלוקח את ה-L115 שישאר, לא שיוסיף, אל תוסיפו שום דבר, וכמובן דורגלים. יאללה, בואו נתחיל. תשימו לב, ה-Range Finder, אתם שמים לב, בלי להסתכל כרגע על הזה, הוא מודד את הטווח, הוא מודד כרגע את הטווח של המיקום שלי למטרה. אני כרגע מכוון, נגיד על המטרה הזאת, יש לי כרגע 106 ריינג' למטרה, והזירו שהוא כרגע מאופס עד הטווח של ה-100 מטר. עכשיו, אם תשימו לב, יש לי בצד ימין קליימורים, אתם רואים למטה? יש בצד ימין קליימורים, בצד שמאל יש לי את המשקפת, ואם אני מחזיר את ההווה, יש לי מספרים. המספרים האלה, בעצם גם מופיעים לכם ברינג' פיינדר שהוא מביא לי בעצם את הטווח היעיל של הכדור. זאת אומרת, עד 400 מטר, אם אני מכוון ל-X עצמו, על ה-X עצמו, אני אפגע. ה-0 זה האיפוס מכוון ל-400 מטר, הרינג' 103 מטר. מה שאומר בעצם, אני אחתיק פה מטרה שקרובה ממני ל-100 מטר. כי הבליסטיקה של הכדור, הרובה עצמו, כרגע במצב שהוא מעל ה-100 מטר. הכדור עצמו פשוט יקשיט ולא יפגע במטרה. אז תמיד שהריינג' נמצא במרחק 100 מטר, תמיד תדאגו לאפס את הרובה על המרחק שמופיע לכם בריינג'. בסדר? איך מאפסים את הרובה? אותו דבר. אני מדבר על שחקני PS4 בלבד, חברים. יש לכם אפשרות על כל רובי צלפים, גם על ה-DMR, החצי אוטומטים, וגם על הרובה הזה, על הרובים הסנייפרים, הבולט אקשן, יש לכם את האפשרות לשחק על המספרים. תשימו לב מה אני עושה, תסתכלו. צד ימין, קליימורים, צד שמאל, משקפת. אם תחזירו חזרה לרובה, מופיע לכם כרגע על המסך 100 מטר. גם ברינג' פיינדר וגם למטה. אתם פשוט מקליקים לאיזה מרחק אתם רוצים את הכדור, ואתם יורים. כרגע יש ריינג' 100 מטר, אני כרגע מכוון על 1000 מטר, בואו תסתכלו מה קורה לכדור. אני כרגע מופס על פה, אתם שמתם לב איזה גבוה, לא פגעתי בו בכלל, יריתי כאן, פגעתי למעלה. אתם צריכים להחזיר חזרה ל-100 מטר, ואז אתם יכולים להוריד הדשוט יפה. בסדר? זה כל הסיפור חברים. זה כל הסיפור. תוודאו שאתם נמצאים באיפוס הנכון. 100%. עכשיו בואו אני אראה לכם שנייה, אני רוצה לראות לכם את זה למטרה יותר גבוהה, יותר רחוקה. אנחנו ניגע שנייה לבית, נעלה על הגג, ואני אבחר מטרה. אני מבין מה? אני לא יודע אם זה יעבוד. אני אנסה לשים קליימור ואני אוריד לכם קליימור כאן. נראה אם שנייה יביא את המר. אני צריך כמה שיותר רחוק על מנת לפגוע בקליימור הזה. בסדר? בואו נראה אם אנחנו נצליח להוריד אותו מהבית. בדיוק. כאן. נשים את הקליימור כאן. הנה הקליימור. יפה. בואו תסתכלו על מה אני מתכוון כשאני אומר לאפס כוונות לפני משחק. אתם נכנסתם למשחק נניח. בסדר? או שאפילו סתם תיכנסו פה לטסט ריינג' הזה לפני המשחק ותתאמנו על ירי. תאפסו כוונות. פשוט המשחק עצמו, מה שלא היה בבטלפילד 3, זה בעצם לאפס את הכוונת של הכלי שלכם. אני שמתי שם קליימור. בוא נעלה.
כמו שאמרתי, זה מצולם בכמה חלקים. הנה, רבע שעה כבר עברה, זה החלק השני, יש לי עוד רבע שעה איתכם. אני מאמין שזה יסתיים בפחות, אבל אני אנסה הכל בשביל שבאמת אנסה להסביר לכם פה את הסיפור, איך יורים למרחקים כאלה. לא נמצא את הקלמו, רק איפה הקלמו נמצא, נראה לי הקלמו, חברים, איזה בעשי. יכול להיות שזה זה. איפה, אני לא אראה אותו. טוב, אני אנסה, בואו נניח את הדורגלים. לא, איפה, הוא לא בולט לי בכלל, אני לא רואה אותו. איזה בעשי. חבל. טוב. בואו ניקח לנו מטרה, אני רוצה מטרה ממש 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 רחוקה בשביל להראות לכם על מה אני מדבר, טווח דיוק של הרגע. רגע, אל תיפול למטה, אופ אופ אופ, יפה מאוד, בדיוק. קלמו צריך להיות פה, אבל אני אפילו לא רואה אותו. אם הייתי לוקח עכשיו בליסטיקה של 40, הייתי לוקח כוונת טלסקופית של 40x, קרוב לוודאי שהייתי רואה אותו, והייתי רואה את זה גם ברור מאוד. אני יודע שלא לקחתי 40x, לקחתי את ה-8, אז אני מפספס את הפריט הקטנצ'יק הזה, חבל מאוד, אבל בסדר. אני רוצה להראות לכם מה זה איפוס, ומה מדובר פה איפוס כוונות לפני משחק. איך אני מצליח להוריד מטרה, בואו נגיד... שנייה חברים, שנייה. אין קלמר, לא רואים את הקלמר, איזה בס, אין, זה הקלמר, לא? זה הקלמר. טוב. לא רואה אותו, חבל שלא לקחתי 40x. לא נורא, בואו נעשה דבר כזה. יש כרגע מרחק 145 ריינג', 145 מטר למנורה שאני מתצפת כרגע עליה, והזירו זה 100. יש מצב שאני אפגע, אבל לא פגעתי בדיוק איפה שהצלב מגיע. זאת אומרת, אני צריך בשביל להגיע ל-100 מטר פגיעה מדויקת, אני חייב לעשות או 100 או 200. עכשיו, אם אני עושה נגיד 100 ואני רוצה להביא הדשוט, חבל שאין פה... השם פה דמות באמת, כאילו דמות חרה. אני מנסה להסביר לכם על הצד הטוב ביותר איך מגיעים לדבר כזה, ואין לי אפילו אפשרות. אתם יודעים מה, הייתי צריך לשים את ה... לא, זה גם לא כל כך טוב. בכל אופן חברים, זה כרגע, תסתכלו, אני מכוון על 100 מטר, הריינג' זה 230. נתתי את הכדור, ראיתם שפגעתי? קצת לפני הצלב. זאת אומרת, אם היה שם חייל עכשיו והייתי מכוון לראש, קרוב לוודאי שהוא היה מקבל ריקושט לרצפה ולא הייתי מוריד אותו. לא הייתי פוגע בו. למה? כי פגעתי ממש, ממש לידו. אם אני אעשה 200 מטר, אז תשימו לב שכבר זה כמעט יפגע. כמעט. כמעט. ממש כמעט. אותו דבר, אם אני מרים 300 מטר, אז יש מצב שזה יהיה קצת למעלה. ראיתם? שמתם לב על מה אני מדבר? חייב להיות לכם מידה נכונה של איפוס. זאת אומרת, אם אתם לוקחים מטרה מסוימת, תנסו להבין איפה הכדור צריך לפגוע. אם אני אעשה 400 מטר, זה כבר יהיה למעלה, אז יהיה הרבה מעל. שמתם לב לאיפה הנקודה? הרבה מעל הצלב. זה אומר שאתם מתכוונים על בן אדם מרחק של 400 מטר והוא נמצא 230 מטר מכם, אתם תפספסו אותו בוודאות. בוודאות. בסדר? כמובן 500 מטר וה-1000 מטר שבא אחריו זה כבר יגיע למים. הוא בכלל לא יפגע בצלב. זה כל הסיפור חברים, זה לא תורה מסיני, זה לא יכולות על. זה פשוט קצת רגישות עם השלט ו... איפוס נכון של הנשק.
נותן לכם את הסימן של הריקושטים, שזה הדבר הכי מדויק שאני יכול לעשות, כי אין לי טווחים פה ממש ממש גבוהים, אבל צריך לנסות להבין על מה אני מדבר בעצם. אני מקווה שעזרתי לכם פחות או יותר. עכשיו כמובן, שאם אתם לוקחים נגיד מטרה, נניח, בואו נחזור עוד פעם שם על הערימת חול הזו, וכרגע אני עומד על 230 ו... בואו נעשה את זה כך, 222 מטר. אם אתם יורים על ה-100 מטר, אתם תביאו את הכדור לפני הצלב. זאת אומרת, הצלב, הארבע פסים שנפגשים, הצלב, מרכז הצלב, צריך להיות מכוון למטרה. אם אתם יורים במרחק של 100 מטר ולא פגעתם בצלב, אז או שפשוט תעלו כמובן את המספרים, את מרחק, את האיפוס, תנו לו קליק אחד למעלה, ואם עדיין חסרים לכם נגיד עוד 21, עוד 21 מטרים קטנים, אז אתם יכולים לשחק עם הצלב. למשל, תסתכלו נגיד, אם אתם פוגעים כאן, בצלב הזה, אתם רוצים להביא קצת אדשוט, אז תרימו קצת. יש בין מרכז הצלב, יש עוד חמישה, תשימו לב, עוד 1, 2, 3, 4, 5 פסים. החמש פסים האלה זה בעצם נותן לכם את האינדיקציה איך אתם מכוונים את הכדור. זה כל הסיפור חברים, בסדר? אני אמשיך מעלה עוד סרטונים כאלה של אדשוט עם מרחקים גדולים, ותשימו לב לאן אני מכוון את הכדור ואיך אני משחק עם המרחקים, על מנת שבאמת הכדורים שאני יורה יהיו הכי מדויקים שיש. ככה מאפסים נשקים, זה איפוס נשק. בטלפילד 4 פשוט, איך אומרים, נכנס לקטע המציאותי בצורה מדהימה, הוא מנסה לדמות ממש איפוס כוונות בצורה הכי נכונה שיש. אני כרגע מאופס על איזה חתיכת קרטון שם, הריינג' 265, הזירו, שזה האיפוס, נמצא כרגע על 100 מטר. תשימו לב שהכדור יורד למטה. אני מראה לכם את זה עוד פעם, חברים, שתבינו על מה אני מדבר. אני לא פוגע בקרטון, אני פוגע ממש, ממש מתחתיו. אם אני מרים, נותן קליק אחד למטה, מעלה ל-200 מטר, אז הכדור יפגע. אבל עדיין חסרים לי 68 מטר. אתם שמים לב? אני עדיין לא פוגע בדיוק למטרה, אז אני יכול לעשות 300 מטר וטיפה להוריד, ואז אני פגעתי. זה כל הסיפור. ראיתם את זה פה עכשיו בצורה הכי נכונה שיש. אם אני אעשה 400 מטר, אז הכדור כבר יקשיט, אז בשביל זה אני צריך להוריד טיפה, והנה, הורדתי יותר מדי אפילו, שמתם לב מה קרה? העליתי את המטרים, אבל לא פגעתי במטרה. הנה הפגיעה. צריך פשוט, לפני המשחק שלכם, לפני שאתם נכנסים למשחקים, 500 מטר, הקשיט מעל המטרה, אם אני אעשה 1,000, אז זה בכלל ייגע במים. זה מרחק של 1,000 מטר. כרגע, אם הרובה היה מופס על 1,000 מטר, נניח, בואו נראה, נניח, נגיד, כאן יש לי, הנה, אני מסרק עם המשחה, אני מעלה שנייה את הג'ויסטיק, בואו נראה, הנה, 986 מטר, תשימו לב איפה הכדור פגע, ממש כמעט לצלב. זאת אומרת, אם אני רואה פה מטרה מרחק של 1,000 מטר ממני, אני דואג לשים 1,000 מטר באיפוס ויורה. וזו פגיעה מדויקת. מרחק כזה אפשר להביא אדשוט יפה. אם החייל לא רץ ולא משתולל, אפשר להביא פגיעה מאוד יפה. כמובן, על פי כמה וכמה, ואני מצדיע לאותו שחקן שיצליח להביא אדשוט בתנועה של מטרה ניידת במרחק של 1,000 מטר. להביא הדשוט במצב כזה זה פסיכי לגמרי, זה וואו אחד גדול. אני מנסה מדי פעם לעשות את זה, לפעמים אני פוגע בגוף ולא בראש, ורוב הפעמים מצליח לברוח לי. אני מדויק מאוד עד לטווחים של 400-500 מטר בתזוזה, שחקן שרץ, אז אני בעצם משתמש בקליקים,
בצד ימין ובצד שמאל, ויורה ופשוט מוריד את אותו שחקן. אבל זה קשה מאוד, זה באמת. קודם כל תתחילו להתאמן על המרחק של היפוס כוונות למרחקים גדולים, ואני מאמין שהכל יהיה בסדר. שימו לב, אני מעלה כל פעם קליק איך הכדור מקבל את הקצב שלו, הוא פשוט עולה ועולה ועולה, הוא לא מדויק. זהו חברים, אני מקווה שהבנתם אותי. לא יכולות על ולא... זה וואו, זה נחמד לראות דבר כזה, כן? אבל זה הכל עניין של תרגול, הכל עניין של אימון, משחק. בדווחים של 1,000 מטר, אני אומר לכם עוד פעם, כמו שאמרתי, תיקחו את הריינג' פיינדר, הוא נמצא באקססורי, תדאגו לעבוד עם כוונת 20 או 40 X, כוונות גדולות, ואתם תצליחו להוריד. שיהיה לכולם בהצלחה חברים, אני אשמח לתגובות, אני אשמח אפילו לדעת אם זה הלך לכם, אם יש לכם איזה סרטון נחמד להראות לי, אני אשמח לראות ואני גם אגיב אליו בהתאם. שיהיה לכולכם יום נפלא וניפגש בהמשך. ביי חברים.